שלום, אני אביעד. שלום אביעד. שלום וברכה. אני בבית ספר שדה שער הגיא, אבל היום דווקא הגעתי לתת לעמיתים לטיולים. עמיתים לטיולים נותנים לי לא מעט, ונותנים לכולנו לא מעט. אז יש לי גם את הזכות להגיע לפה שלא מהיותי בבית ספר שדה שער הגיא, אבל זה מה שאני עושה ביום יום. 1940 קורה דבר שקרה חד פעמי. באופן חד פעמי הוא קרה בהיסטוריה היהודית. ב-1940, בתאריך המדויק, דלת אייר, או אם תרצו, בתוכנית המקורית, בכף זין ניסן, היה אמור להיות יום הזיכרון לנופלי המרד הערבי. נופלי המרד הערבי, המרד הערבי מ-1936 עד 1939, אם נרצה נקרא לו מאורעות תרצ"ב תרצ"ט, נהרגים כ-600 אנשים ועושים יום זיכרון. אלא שב-1941 כבר יהודים, אנחנו בצד ה... מה לעשות? בצד הדפוק, הלאה. בצד שנהרג, וגם בצד השני. 1941, חברים, 1941 רוצים לעשות עוד יום זיכרון, אבל זה מתפוגג. למה זה מתפוגג? ההבנה מה קורה באירופה עדיין לא מדויקת, לא בדיוק יודעים מה קורה עד הסוף, אבל כבר כן מתחילים לשמוע רכשים. לא מתאים. לא מתאים כשבאירופה נהרגים עשרות אלפי אנשים, מאות אלפים, מיליוני אנשים, לא מתאים לבוא ולעשות יום זיכרון ל-600 אנשים. וככה בעצם המרד הערבי, יום הזיכרון למרד הערבי ירד מגדולתו, ממקומו, ולעולם בעצם עד היום אין יום זיכרון למרד הערבי. המרד הערבי דרך אגב התחיל ב-19 באפריל. רגע, לחללים היהודים של המרד הערבי. כן. חללים היהודים, אנחנו מדברים יהודים. מה? יום זיכרון לערבים. זה אמור להיות בכף זין בניסן. יום השואה בלבד. אמרו, לא רוצים ביום השואה, בוא נדחה את זה בשבוע, יצא דלת אייר, יום הזיכרון. באופן מקרי לחלוטין. אבל פעם אחת בהיסטוריה עושים את זה ומפסיקים. לעומת זאת, אם אנחנו הולכים למאורעות תרפ"ט, שימו לב מה קורה. במאורעות תרפ"ט יש לנו כיום, אם תסתכלו קצת באתרי הטיולים, בכל מיני דברים שמפרסמים את עצמם, אנחנו נראה את מאורעות תרפ"ט גם בחברון, גם בירושלים, קצת בצפת יבואו ויתנו להם אזכור, וגם אני כאן, גם עבדכם הנאמן כאן. והשאלה למה את מאורעות תרפ"ט מזכירים בצורה כל כך חזקה, ולמה תרצ"ב תרצ"ט קצת ירד. למה הוא קצת ירד? גם מזכירים תרפ"א, תרפ"א, נכון. גם מזכירים את זה, אבל דרך אגב, רק בתל חי, עוד רגע נגיע לזה. בסדר? רק בתל חי מזכירים. תגיד לי, תגיד... ברנר, יפה. כמה נהרגו שם באותה התקפה על ברנר? שבעה נהרגו. זה ברנר כי ברנר הוא סך הכל קצת היה יותר מוכר. אני לא בטוח שאם ברנר לא היה נהרג שם, אז היינו יודעים, כי עובדה שאנחנו לא זוכרים שיש שבעה אנשים. תל חי הפכה לסמל, עוד רגע נתעסק גם בתל חי. תרצ"ב תרצ"ט שמנו אותם בצד, תרפ תרפ"א זה איזה סמל, בעיקר טרומפלדור, תודה. לא, אבל על מקומות אחרים אין כמעט. אבל על מקומות האחרים אין כמעט, נכון. מה קורה בתרפ"ט שיש לו אזכור כזה גדול? אומר לנו... נגד האנגלים. אומר לנו הלל כהן, חלקנו אוהבים אותו וחלקנו פחות, אבל הוא זורק פה פצצה חזקה ואומר... שנת האפס בסכסוך היהודי-ערבי. הוא אומר, מה שהיה בתרפ תרפ"א, זה היה איזה משהו מקומי, אם תרצו קצת קשור לעניין של יהודים, של בריטים, צרפתים בצפון, אם תרצו, טוב, נו, בוא ניתן את יפו, בוא ניתן את הכבוד לברנר, אבל זה יחסית נשכח, אירוע יחסית קטן, במאורעות תרפ"ט, זה כבר אירוע, 133 הרוגים, זה כבר משהו גדול. יש פה עניין שהוא לאומי, יש פה עניין שהוא דתי, ולמעשה יש פה בפעם הראשונה להפוך את ה... בין היהודים לבין הערבים, להפוך את זה מאיזה משהו, סכסוך שולי, לבוא ולהפוך את זה לאירוע גדול. טוען הלל כהן, מרצה באוניברסיטה העברית, אומר, כאן זה התחיל. הכל נמצא כאן בפנים, הוא נותן לזה פרשנות דווקא לא מעט גם מהצד השני, מהצד הערבי, אבל בכל מקרה הוא אומר, מכאן זה שורש המחלוקת. לא ראינו שום מקום שנהרגו בו כל כך הרבה אנשים לפני כן בארץ, אני מתכוון, כן,
פוגרומים בחול זה פוגרומים בחול. בארץ לא ראינו דבר כזה, והצד היהודי, כאשר יענו אותו כן, כן ירבה וכן יפרוץ, או אם תרצו, תקראו לזה הסרת הטבעת, אין לנו דרך אחרת. אם אנחנו נמצאים בארץ והורגים לנו 133 אנשים, חייבים לעשות משהו בשביל להצליח. יכול להיות שגם הטראומה של חברון הוא... כחלק. חוץ מכל המאה השלושים, אבל הטראומה של חברון עדיין עוזר להשאיר את זה איפשהו. אין ספק שבמקום אחד שנהרגים 66 אנשים זה טראומה, זה טראומה ועצורה, זה ברור, זה ברור. ביחד עם זה, זה לא רק זה, כי כאן דרך אגב אנחנו הולכים היום לא לשמוע יותר מדי הרוגים. אנחנו הולכים לשמוע על הרוג אחד, דרך אגב. פריים צ'יזיק, כן? כאילו, לכו למקומות אחרים, אם באתם לשמוע על הרוגים, כאן אין הרוגים כל כך. מה יש כאן שאין במקומות אחרים באותה מידה? שטחים שנלקחים, שטחים שנעזבים. אם יש איזו התקדמות, סלחו לי קצת, אני אגיד בסוגריים, בחברון, לא נהרגו החלוצים הגדולים ביותר, בסדר, נהרגו רובם אנשי ישיבות ואנשים שישבו ולמדו במקום, בלי לזלזל לרגע, בלי לזלזל לרגע, לא באנשים ולא ב... בטבח הנוראי שקרה שם. אבל כאן, מבחינה חלוצית ומבחינת התקדמות, אנחנו נסוגים קצת אחורה, נוצר כאן איזה משהו בעתיד, וזה מה שיקרה בחולדה, וזה מה שיקרה בארטוב, אם אתם רוצים, זה מה שיקרה במוצא, וזה מה שיקרה בארטוביה ובכפר אוריה. זה יקרה, אני לא סתם אומר את זה, זה יקרה במושבות הדרום, מושבות יהודה. בעצם אנחנו הולכים למקום, אנחנו הולכים ככה למקום שהוא קצת צדדי, קצת נמצא על התפר. אתה יודע, לפני שאתה מתחיל פה, בכל זאת, יש לי את הספר בבית, תראה מספיק אותי, גילילן כהן. מה הטענה שלו, שמתחיל הכל משם? מה, עוד פעם? מה הטענה שלו, שכל הציונות מתחילה בעצם משם? לא הציונות, הציונות מתחילה 1882-1700, מה שאת... כן. הסכסוך בין היהודים לערבים מתחיל משם. הוא בא והוא אומר, יש פה התחזקות של שני צדדים, אבל אנחנו נגיע לזה לפי דעתי בסוף, כל הטיעון הזה אני אתן אותו קצת אולי בסוף, מה קרה בעצם אחרי מאורעות תרפ"ט. איך היהודים מגיבים לזה, איך הערבים מגיבים לזה, איך הבריטים מגיבים לזה. יש פה בעצם איזו התחזקות של שני הצדדים, וכל צד יותר שומר על המקום שלו משני צדדי המתרס, ואז נוצר לאט לאט איזה קונפליקט מאוד חזק שעד היום למעשה אנחנו חיים אותו. אנחנו הם. אנחנו כולנו. חיים. אנחנו חיים פה, מה לעשות? לא, אנחנו הם, לפי הפסקת. זה את מדברת על הקאסטל, בסדר, את מחברת פה דברים שונים. כן, דברים שונים. אנחנו ככה נשמור על סדר הדברים. שומעים? שומעים. עכשיו שומעים, אפשר להוריד את כל ההגברות באוזניים. יש כמה דברים שאולי הם חשובים. כשאנחנו שואלים למה, איך התחיל מאורעות תרפ"ט, או למה התחילו מאורעות תרפ"ט, התשובה היא כמובן, הם שנו אותנו. הם שנו. וזו תשובה קצת ילדותית. קצת ילדותית, כי אם רוצים להבין באמת דברים קצת יותר לעומק, איך הם מתחילים, דברים לא יכולים. אני עכשיו אבוא ואגיד לאחד מכם, הבן אדם הזה הוא בן אדם רע, אתם מיד תשאלו אותי למה. זאת אומרת, כשיבוא חאג' אמין אל חוסייני, שהוא יעלה דרך אגב בעקבות העלייה של הנששיבים, והוא יצטרך לבוא ולהוכיח את עצמו, אני כבר אומר פה בעצם סיבה ראשונה, הוא יצטרך לבוא ולהוכיח את עצמו, למה הוא יותר טוב מהנששיבים, ממשפחת נששיבים בירושלים, אז הוא יגיד למה אני יותר טוב? כי אני מנהיג. מה הדרך הטובה להנהיג? אנחנו מכירים את זה לאורך ההיסטוריה בהרבה דברים, הדרך הטובה ביותר להנהיג היא יציאה למלחמה. אם אני רוצה לאחד כוח מפוזר, אני יוצא למלחמה, כולנו מתבייתים כנגד מישהו אחד, עושה את זה חאג' אמין אל חוסייני. והדרך שלו לעשות את זה, היא לצאת כנגד הנששיבים. הנששיבים, אלו שתומכים בציונות, בקולוניזם הבריטי, לבוא ולהביא התחדשות, אומר חאג' אמין אל חוסייני, בואו נעצור את זה. זה דבר ראשון. הדבר השני שקורה לנו, זה יש עניין דתי. יש עניין דתי, אנחנו... לפעמים מבלבלים בין כל מיני אירועים שקיימים, אבל ביום כיפור, יום כיפור תרפ"ט, כן, אותה שנה, יש בעצם סטטוס קוו בכותל. יש סטטוס קוו בכותל, ליהודים מותר להתפלל בכותל, אבל מה, אסור להם לשים מחיצות, אסור להם לתקוע בשופר, אסור להם לשים כיסאות,
והסטטוס קבוע הזה נשבר על ידי היהודים כשהם לא מקיימים אותו. ומיד מיד כמובן את מי זה מאוד מכריס, זה מכריס את הערבים, איך יכול להיות שהדבר הזה קורה, ולמעשה תתחיל תקופה, כן, אם אני לוקח מיום כיפור עד י"ז באב, תקופה של יותר מחצי שנה, שיש בעצם כל הזמן מחלוקת בין היהודים לבין הערבים. אז מי התחיל במקרה הזה? הייתי אומר, היהודים התחילו, יש פה סטטוס קבוע ואתם לא מקיימים אותו. יותר מזה, אני אבוא ואגיד, בתשעה באב מגיעים צעירי ביתר, וככה קצת יותר להציס את האווירה, הם הולכים וסובבים את הר הבית. עכשיו, זה לא הם הולכים וסובבים את הר הבית, הם סובבים אותו אחרי חצי שנה שיש מחלוקת. אז יש מחלוקת, סכסוך הכותל. דבר נוסף שקיים, ככה לצערי לא הבאתי את זה, חיפשתי את זה, יש מפות, מפות של קק"ל. קק"ל מוציאה מפות, והמפות האלו אפשר ללמוד מהם הרבה. מפות שקיימות דרך אגב בספרייה הלאומית, אפשר לראות את זה במחשב של כל אחד באינטרנט, יש אוסף המפות, ושם אפשר לראות משהו מדהים. קק"ל מוציאה מפה. למה אתם מוציאים מפה? מה יש במפה הזאת? המפה הזאת מסמלת את כל הארץ שבעצם שייכת לנו, לנו היהודים. זאת אומרת, אפשר לראות את הארץ, ולאט לאט, אני מדבר 1929, לראות שם איזה, ככה את העצמות הראשונות, בעצם את מה שאחר כך ייווצר ממש גוף מסודר של העין ההתיישבותי. העין ההתיישבותי, מה שאחר כך על בסיסו גם יהיה תוכנית החלוקה. אז יש פה עניין של יהודים שבאים ואומרים, זה מה שאנחנו רוצים. מוצאים את הדבר הזה כפרסום, תראו, זו השאיפה שלנו. רואה את זה ערבי שנמצא כאן בארץ, ומה הוא אומר לעצמו? רגע, רגע. זה... הם רוצים את שלי. הם רוצים את שלי. דבר נוסף שקורה, באיזה עלייה אנחנו נמצאים? 1929? העלייה הרביעית כבר. העלייה הרביעית. העלייה הרביעית, יש עלייה גדולה של 68 אלף יהודים. תוסיפו את זה לעוד כ-100 אלף יהודים שיש. זאת אומרת שיש פה כבר כ-170 אלף יהודים בארץ. אני רואה את המפה, אני כערבי רואה את המפה, אני רואה את כמות היהודים שעולים, אני רואה שסך הכל הייתה תמיכה מצד הבריטים, הרברט סמואל ואחר כך פלומר. אני רואה שיש פה איזו תמיכה, ואני אומר, וואה, הדבר הזה לא מתאים לי, לא מתאים לי שיבואו וישתלטו עליי. אז כשבאים ומדברים על מאורעות תרפ"ט, בהתחלה זה באמת, באמת מצב שרגע במבט ערבי, אני רגע זורק אותנו למבט הערבי, הוא מבט לא פשוט כל כך. מה יוצר את התנאים לפתיחתם של מאורעות תרפ"ט? זו שאלה נוספת, כי בעצם הדבר הזה קיים כבר מ-1882, אנחנו רואים עלייה, מ-1918 יש פה את הבריטים, אחר כך יש לנו את הצהרת בלפור, הייתי מצפה שיצאו כבר למאורעות, למאורעות רציניים. למה זה נדחה כל כך הרבה זמן? בשביל זה גם צריך תזמון. בשביל זה צריך תזמון. מי יעלה ב-1927 להיות להיות מטעם הנציב הבריטי, תודה, צ'אנסלור. ולא, ווקאפ אחר כך. הוא מחליף את פלומר. נכון, פלומר, אמרתי, יש לנו גם לפני זה את הרברט סמואל ואחר כך פלומר, שניהם פרו-יהודים. פתאום יש את צ'אנסלור שהוא פרו-ערבי, זה נותן אפשרות. רגע, מישהו תומך בנו, ואנחנו אולי יכולים לעשות את זה. דרך אגב, רק בסוגריים אני אגיד לכם שגם אצל פלומר וגם אצל הרברט סמואל, היה הגבלה יהודית, רק שהיא הגבלה מצחיקה של 80 אלף יהודים. אז מעולם לא הצליחו להגיע למכסה הזו, ובגלל זה היא מכסה לא רלוונטית, בעוד שבה אחרי המרד הערבי, לא תרפ"ט אחרי המרד הערבי, ב-1940, כשיהיה את הספר הלבן השלישי, זה כבר 15 אלף יהודים בשנה, שזה מאוד משמעותי, בטח כשבאירופה המצב קשה. אז יש לנו את צ'אנסלור שמגיע לכאן, יש לנו באותו זמן שתי הנהגות שלא נמצאות בארץ, זה אני כבר ממש מגיע לי"ז באב, כן, היום אנחנו י"ז אב, הפתיחה התחיל פרוץ מאורעות תרפ"ט. מה קורה בדיוק בזמן הזה? משתי הנהגות, ההנהגה היהודית וההנהגה הבריטית לא נמצאות בארץ. למה ההנהגה הבריטית לא נמצאת בארץ? קיץ, חופשה. יוצאים לחופשה, שימו לב, ברמה ש-292 שוטרים בלבד הבריטים נמצאים בארץ באותו זמן. דבר נוסף, יש באותו זמן קונגרס יהודי. כל ההנהגה היהודית לא נמצאת בארץ. זאת אומרת, הם תופסים בטיימינג
הערבים תופסים את הזמן הטוב ביותר בשביל לבוא ולתקוף. מה? זה לא מתוכנן. מתוכנן, זה מתוכנן. יש פה תהליך מאוד מאוד ברור, הוא קורה באופן מאוד מסודר, זה מתפשט. מתפשט מירושלים, מירושלים ביום שישי 23 באוגוסט י"ז באב, פורצות מאורעות תרפ"ט, הן מתפשטות לכיוון חברון, הן מתפשטות לצפת, לחיפה, בעצם כל הערים המעורבות, והן מתפשטות ליישובים המבודדים שבעצם עליהם, אלו היישובים שהזכרתי מקודם, באר טוביה, חולדה הרטוב, כפר אוריה ומוצא. יש ידיעה שזה מתוכנן מראש, או שזה כמו אינתיפאדה שפרצה בארץ, משהו ספונטני מציג, או שיש פה ממש תוכנית... שאלה טובה, נכון, אתה צודק. אין אף אחד שבא ואומר, יש ידיעה, כרוז שעבר, אין דבר כזה, זה נכון. גם זה מתחבר אולי אליך, האם יש מישהו שממש בא ואמר, עכשיו עושים את זה, אין דבר כזה. לא נמצא איזה מנשר כזה שאומר את זה. בפועל אין ספק, ובגלל זה אני חוזר למה שפתחתי איתו, יש פה איזה מצע שנותן את הרצון גם מצד אנשים ששומעים כאן בחולדה. הרי אנחנו מדברים על תקופה שסך הכל בין היהודים לבין הערבים, היא לא תקופה שבכל מקום היה רע. יש מקומות שבהם סך הכל היחסים בין יהודים לבין ערבים היו טובים. היו טובים, אנחנו נראה את זה גם בארטוב, גם בכפר אוריה, יש שם כל מיני אנשים שבאים לעזור, הם לא מבינים, הערבי לא מבין איך יכול להיות שאנחנו באים ותוקפים את החברים שלנו. זה נכון גם במוצא. הרבה מקומות שלא מבינים איך זה קורה. איפה עוד? חברון, ברור. בוודאי. חברון גם ניסו לעזור להם. נכון, נכון. גם, אני אומר, בכל המקומות האלו, בוודאי בחברון, זה גם קיים. זה מפתיע. וביחד עם זה, זה יושב לכולם בצורה מאוד הגיונית. כאילו רגע, כשאני מסתכל על ירושלים ואני אומר בירושלים זה התחיל, אני כערבי, אני אומר, זה הגיוני, זה מתאים לי, כי באמת היהודים הם קצת פולשים לי לקרקע שלי. וגם אני חבר שלו, אבל בתפיסה רגע יותר כללית, אני אומר לא, הוא הורס לי את העתיד שלי. ולכן ההתפשטות היא התפשטות מאוד מהירה. זה לא בא על אוזניים ערלות, זה בא על אוזניים מאוד קשובות ומבינות את המאורע הזה, כמאורע הגיוני. איך נקרא לשם? איך נקרא לדבר הזה שאני רוצה לקרוא לו? מאורעות? פרעות? אינתיפאדה? פרעות? פוגרום? מרד? טבח? הכל! הכל! כל התשובות נכונות. השאלה מאיזה צד אנחנו מסתכלים. אם אנחנו בריטים, איך נקרא לזה? מהומות, נכון. מה מטרת הבריטים בארץ? שקט, דממה, הכל אינטרס, ליצור שקט ברמה שכשהם יראו שהמצב קצת מתחיל להתדרדר, מה הם ייתנו מיד פקודה לכל העיתונות, כן, אנחנו יודעים, עיתונות זה דבר מציס. אין צנזורה, אין עיתונים, לא ברמת הצנזורה, אין עיתונים, אין דבר כזה. זאת אומרת שכשתיכנסו לאתר העיתונות ההיסטורית, גם של הספרייה הלאומית, ותחפשו ככה 123-24 באוגוסט, אתם לא תראו כלום. לא תראו כלום עד השלישי בספטמבר. עד השלישי בספטמבר לא תראו כלום. הדממה. כמו שאמרתי, זה השם של זה, זה מרד, השתוללות, כל מיני שמות כאלו מאוד נחמדים. איך היהודים יקראו לזה? מאורעות, פרעות, פוגרום. למה? יפה. פוגרום זה גלות. אין סיכוי שאני אקרא למשהו במשהו שמחזיר אותי לעבר. זה הדבר הכי גרוע שיכול להיות. ולכן אני אקרא לזה מאורעות, פרעות, שגם זה שאלה, גם זה שאלה אל מי אני רוצה להציג את הדבר. למה אני מתכוון? כשאני רוצה לבוא ולהציג את עצמי אל מול הבריטים, איך אני צריך להציג את עצמי? מסכן. קורבן, מסכן, בואו תעזרו לי. כשאני צריך להציג את עצמי אל מול הערבים, אני חזק וגיבור. ערבים יקראו לזה מרד, מרד ברצון של לבוא ולהעיף את מי? זה מעניין את מי הם רוצים לגרש בסוף. גם וגם. יפה, אז בשלב הזה באמת הם רוצים לגרש את היהודים. במרד הערבי ב-36-39 הוא יחולק לשני חלקים, בעצם המרד הערבי.
36-39, כן? שם בהתחלה זה כנגד הבריטים, ואז הם יבינו, סליחה, כנגד היהודים, ואז הם יבינו בחלק השני, בואו נעשה את זה כנגד הבריטים, והם ישלמו שם מחיר כבד מאוד. מחיר כבד מאוד, 200 אנשים שהוצאו להורג מהערבים. אז מרד מצד הערבים, פרעות מצד היהודים, ומצד הבריטים זה ככה מהומות, השתוללות, וצריך להחזיר. אני אתן רק דוגמה קטנה, דוגמה קטנה על הצד שלנו, היהודים. היה פה, אולי נזכיר את זה בסוף, שיירת חולדה. שיירת חולדה, 31 במרץ 48, יוצאת מכאן, ונהרגים 22 יהודים. מה יהיה כתוב יום למחרת? יום למחרת יהיה כתוב בעיתון, שנהרגו עשרות ערבים, כ-30 ערבים נהרגו. זה ככה הכותרת הראשית. בכותרת המשנית, יהיה כתוב 17 יהודים נהרגו. אבל זה לא שונה מהיום. עכשיו, זה מאוד שונה מהיום, זה מאוד מאוד שונה מהיום. היום הדבר... הם נרצחים ואנחנו, מה קורה איתנו? לא, אני רגע, יכול להיות שלא הבנת אותי למה אני מתכוון. מה שקורה, כשאנחנו במלחמת העצמאות, לבוא ולשים כותרת גדולה, 17 יהודים נרצחו, אתם יודעים מה אתם תעשו לכולם? דמורליזציה, בדיוק. לא, זה בושה, זה לא דמורליזציה. כן? חברים, אנחנו 70 שנה עברו מאז, התקדמנו, זה משהו... מה קורה היום? מה קורה היום? כן, 90. היום זה מביא למחור. מה קורה היום? היום בדרך כלל מספר ההרוגים שלנו יהיה בגדול, ובקטן יהיה את המספר הערבי. שימו לב מה זה קורה, לא הוספתי יונה. יונה לא הוספתי. מה קורה היום כשרואים את זה? נהרג מישהו אחד. ומתחיל איזה... אבל לא, אוספתי, די, אנחנו לא בפוליטיקה, אנחנו בכלל בתרפ"ט לפני 89 שנים, מה זה, זה לא רלוונטי, נכון? שיירת חולדה, מתי זה היה שנה? 48. 31 במרץ 48. אז יש לנו את זה. אנחנו מכאן, ככה אחרי שנתנו קצת איזה הקדמה על מאורעות תרפ"ט, אני אתן עוד משהו קטן, רק כדי להיכנס אולי לתוך האווירה. אנחנו לפעמים מסתכלים על כל מיני מאורעות כאלו בראייה ככה קצת היסטורית, ואומרים, מה הם הרגישו? אז מעבר לזה שאני מאוד תומך, כן, כבר אולי שמתם לב לזה בקריאת עיתונות של אותו זמן, כי לבוא ולחקור את העבר זה משהו אחד, אבל לחיות את העבר זה משהו אחד, ולחיות את העבר זה הרבה פעמים על ידי אווירת העיתונות. דבר נוסף שמצאתי מאותו זמן, זה מכתב הרב קוק, רבה של ארץ ישראל, שולח מכתב מברק שמגיע, שמיועד לאירופה, ושימו לב מה הוא כותב בו. לכל היהדות, כל היהדות הארץ ישראלית בסכנה, הצילו בכל הדרכים שאתם יכולים להצילנו במהירות היותר אפשרית, ולהשם הישועה על החתום הרב הראשי קוק. זאת אומרת, כשהוא רוצה לבוא ולהסביר לאנשים בחוץ מה קורה כאן, הוא אומר להם, המצב קטסטרופה. קטסטרופה, בואו ותעזרו לנו בכל דרך אפשרית. זה ככה, רק כדי לראות, זה המברק הרשמי. במילים בודדות, כן, הוא לא רוצה, ומי שמכיר את הרב קוק יודע להעריך במילים. הרב קוק יודע להעריך במילים, אבל הוא אומר, לא. אם אתם רוצים להבין מה המצב, אני אומר לכם את זה במספר מילים הכי מועט, בואו ותעזרו לנו, המצב בארץ קטסטרופה. אני חושב שדרך זה אפשר להבין מה הרגישו האנשים. אנחנו כבר יודעים את התוצאות בסוף, 133 אנשים נהרגו, שזה הרבה, אבל אפשר לחיות עם זה אחר כך. מבחינת מי שחי כאן באותו זמן, הוא רואה את זה כחורבן, זה מה שהוא רואה את זה. מבחינה יחסית, אני לא בטוח שזה מבחינה יחסית, זה מבחינת הרגשה, כשאתה נמצא ומפחד לצאת מהבית שלך, אני לא בטוח שזה יחסי, כמו שההרגשה האמיתית היא, לבוא ולצאת מחוץ לדל דמותיך, מה? זה היה טבח. זה היה טבח, נכון? זה היה סוג של הרג מסוג טבח, ויש עשרות רבות של תמונות שמראות את הטבח. כן, אבל רגע, אני מסכים איתך, אבל זה קורה לנו בנקודות מאוד מסוימות, זה לא באמת קורה בכל מקום בארץ, אבל ההרגשה היא, גם במקום שזה לא קורה,
חברות וחברים. גם במקומות שזה לא קורה, ההרגשה היא כאילו זה יכול לקרות. זה מה שחשוב, כשאנחנו נכנסים לדבר הזה, אחרי 89 שנים, למאורעות האלו חשוב להבין מה ההרגשה. כי אם אנחנו נחקור את זה רק כהיסטוריונים, אנחנו נשאר מאוד בצד, ככה מסתכלים בפרספקטיבה מאוד ארוכת שנים, רבת שנים, ולא מצליחים להבין מה ההרגשה. וההרגשה היא זה שיהיה לנו כאן הרוג אחד בשם אפרים צ'יזיק, וזה שבארטוב לא יהיה לנו שום הרוג, זה לא אומר כלום. זה לא אומר כלום. בהרגשה שלהם שהם רגע לפני טבח, גם כאן וגם בארטוב, אותו הדבר בכפר אוריה, אותו הדבר בארטוביה, ההרגשה היא שזה רגע לפני. וזה שניצלו, זה כבר נס, זה מזל, תגידו מה שאתם רוצים. אבל... 130 לעומת 100,000 זה אחוז, כמו במדינת השיפור. נכון, נכון. כן. יש כאן בהחלט כמות מרשימה, אבל אני אומר, מעבר לזה, בסוף זה נמשך, מלחמת העצמאות נמשכה שנה, 3 חודשים ו10 ימים, וזה 3 שבועות. אבל בזמן הזה, ההרגשה זה מה שחשוב. ואין בעיה גם להגיד על מלחמת העצמאות, שזו אכן הייתה הרגשה לפעמים של אנשים. ולא רק זה, זה גם יוצר איזשהו בלבול, מכיוון שחיו ביחסי שכנות מאוד טובים, ופתאום בעצם כל ה... אנחנו היום יודעים שהעסק מאוד תזזיתי, אבל הם חיו ביחסי שכנות מאוד טובים, ופתאום הכל התערער, כל האמון הזה, כל ה... צריך לבנות מחדש, איך ממשיכים מכאן הלאה במבחינת יחסי השכנות. מירי, צריך להתמצל אותי למקור ראשון. איפה אתה מושך עליי? איתנו? כאן, איתנו. לאנדרטה אתה מגיע? לא, לא, לא. לבית. זהו? לא, ואז לאנדרטה. לאנדרטה ולתקלים ההם? לא, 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 לא. זהו. אז לבית ולאנדרטה. כן. בתי אתם עושים פה 6 ו-20 שזה? סביב, כן. אז אחרי שנתנו הקדמה, אחרי שנתנו הקדמה, דרך אגב, מי שלא הכיר זה עמית הררת. כן, ככה להגיד תודה לעמית. זה ה... זוכה פרס אתמול. אז אנחנו מכאן, אחרי שעשינו ככה הקדמה קטנה בכוונה רחוקה מהבית, זה גם הזמן להגיע בעצם לבית, מעריך שיש שם קצת פחות מקום לשבת, אבל זה למעשה הסיפור של המקום, אז אנחנו הולכים לנקודה הבאה. אנחנו נכנסים ככה קצת לסיפור חוות חולדה. חוות חולדה מוקמת למעשה, נקנות כאן, החלקה נקנית כאן ב-1908. ארתור רופין והמשרד הארץ ישראלי, שעומד בראשות המשרד הארץ ישראלי, רוכשים כאן 2,000 דונם, וב-1909 כבר מקימים כאן את בית הרצל, ומאחוריו בעצם את החווה, את החצר. עכשיו מי ש... קצת נכיר במספרים, הרצל מתי נפטר? 1904, זאת אומרת, הרצל מעולם לא היה פה, זה קרוי על שמו, בסדר? זה קרוי על שמו של הרצל ב-1909, מקים את זה וזה קרוי על שמו, חוות חולדה, בעצם כחלק מאותם חוות ששייכות לעלייה השנייה, בעצם חוות הכשרה. ואחד הדברים הראשונים שעושים פה זה לטעת יער זיתים. נוטים פה יער זיתים, אבל קודם כל, הוא לא גדל כמו שצריך, או כמו שלימים יבינו בכל החוות, שעצי פרי פחות נוחים ויותר נוח לגדל עצי סרק. אבל זה יבינו את זה רק אחרי, ב-1914 תתחיל מלחמת העולם הראשונה, ינטשו כאן את המקום, ומה יהיה ב-1915 תוך כדי המלחמה, יגיע גם הרבה, שיבוא וישמיד כאן הרבה מהעצים. שיעזור הארץ. מהזיתים. מהזיתים, כן, מהזיתים. אני דיברתי לפני כמה ימים עם המועצה של קיבוץ חולדה. עמוץ פלג. כן. והוא אמר לי שהם הראשונים שהם ייצרו בארץ, שהיה להם הרבה קרמים של זיתים, הראשונים שייצרו שמן בצורה מסחרית לארץ. מעניין הם ובן שמן, וגם יש קשרים ביניהם לבין בן שמן, אז זה מעניין. לא יודע, הם קמו ב-1930, את מדברת כבר על גורדוניה בשלב שלה. כן, כן. הוא בעיקר, יש לי גם את הספר שלו כאן. אנחנו מדברים על ככה יצירה מחדש, מגיעים לפה מיד אחרי מלחמת העולם הראשונה, ומקימים כאן את המקום מחדש, כן, ב-1919, מגיעים לכאן מחדש, והופכים את זה עדיין לחווה חקלאית. אחד הדברים המעניינים, היפים אולי, לקרוא על המקום הזה, זה סיסמה מאוד יפה.
אולי סיסמה שמתאימה לכל חוות ההכשרה באותו זמן, כן, ספרו של אמוץ פלג מארכיון חולדה, ספר שיצא ממש לפני כשנה. ומשפט מאוד יפה, הכשרת הקרקע, סיסמה, כן? זו הסיסמה, הכשרת הקרקע בשביל האנשים, הכשרת האנשים בשביל הקרקע, והכשרת התנאים לשניהם. איזה יופי, איך הקרקע יוצרת את האנשים, איך האנשים יוצרים את הקרקע, ואיך בסוף זה בא ועוזר לזה. ואם אנחנו מדברים על העלייה השנייה שהגדירה את עצמה כמדינה שבדרך, בעצם העלייה של המדינה שבדרך, ובהחלט בהרבה מובנים הם מצליחים בזה. ב-1920, הזכרנו את זה ככה בחצי מילה, זרקו כאן, יש בעצם את מאורעות תרפ, תרפה, אבל הסיפור שלנו זה י' א', באדר אי שם בתל חי, נהרגים 8 אנשים, כשאחד מהם הוא... מי? פריים צ'יזיק, לא? טרומפלדור, נכון? שרה צ'יזיק, יפה, שרה צ'יזיק. יש לנו שרה צ'יזיק, אפרים צ'יזיק כאן, ויש לנו גם אדם בשם מונטר. שמו הפרטי כרגע ברח לי. לא, לא, הוא יהודי, הוא יהודי בין המקום, זה בסדר? הוא יהודי בין המקום, כאן מחולדה, והוא נהרג בתל חי, הוא היה באותם ימים בתל חי. והיה בעצם קשר מאוד מאוד טוב בין תל חי לבין חולדה, ובעקבות זה יבואו ויקימו כאן, יטעו כאן יער שיקרא יער תל חי. בנימין. בנימין, תודה רבה. נכון. שניהם מפנים. במה? גם את חולדה וגם את תל חי בורחים ממנה בעקבות המוראות. לא, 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 תרפ תרפה, בתרפה לא נכון. לא, ב... לא, אנחנו מדברים תרפ תרפה. יש בתל חי סיפור? כאן הם כלום? בנימין מונטר מכאן נהרג בתל חי, ולזכרו באים ונותנים פה יער שיקרא יער תל חי. זה חשוב לנו להמשך, אני לא סתם זורק את הדבר הזה. ואנחנו ככה הולכים כמה צעדים קדימה, 1929, מאורעות תרפ"ט. המאורעות, אמרתי, פורצים בי"ז אב, אבל כבר ביום חמישי, כן יום שישי, י"ז אב, אבל כבר ביום, בלילה בין חמישי לשישי, מגיעים לפה שוטרים ואומרים ל-36 האנשים שנמצאים פה, אומרים להם, סליחה, באותו זמן זה 26 אנשים שנמצאים פה, אומרים להם, תיזהרו. לא יודעים ממה להיזהר? אמרו. בריטים? מה? בריטים? כן, משטרה בריטית. באים ואומרים תיזהרו. יום למחרת כבר מתחילים להבין מה הכוונה תיזהרו, כשהם שומעים על זה שהמאורעות כבר פרצו בירושלים, אבל גם עובדים שחוזרים מאזור המרכז עוברים דרך עקיר, כן, הכפר הערבי עקיר, וזורקים עליהם ככה קצת אבנים, והם מבינים שמתחיל משהו. במוצאי שבת כבר מתחיל להיות קצת יותר בעייתי, וזה מתקדם הבעיות, כשמגיע לפה בן אדם מכפר אוריה והוא מספר להם, הגורן שלנו בכפר אוריה נשרף. הגורן שלנו בכפר אוריה נשרף, ובשלב הזה כבר המראה של חולדה מבחינה ביטחונית נראה אחר, כי מה שקרה בשבת, אחרי שכבר קרו כמה דברים, שלחו מישהו לתל אביב שיבוא וינסה לארגן איזה כוח של ההגנה, ומסתבר שבתל אביב היו כוחות של ההגנה שחיכו שיקראו להם למקומות שהם יכולים להגיע, כי היו הרבה מקומות שהם לא יכלו להגיע. וכשהם שומעים על חולדה, הם אומרים, אנחנו באים, למה הם יכולים לבוא לחולדה? כי חולדה לא רחוק מכאן, 3.5 קילומטרים מכאן, יש את תחנת הרכבת ואדי סרר. והיא יוצאת מתל אביב, עוברת דרך כאן, אז הם יכולים להגיע לכאן. מי יהיו האנשים שיגיעו לכאן? יגיעו לכאן שני אנשים חשובים, יעקב אברמסון ואפרים צ'יזיק. האמת שיעקב אברמסון תכנן להגיע לבד, אבל כשהוא יוצא והוא עובר ברחוב, פתאום רואה את אפרים צ'יזיק, שואל אותו, אפרים, שואל את יעקב, תגיד, לאן אתה הולך? אז הוא אומר לו, אני הולך להגן על חולדה, אם אתה רוצה תבוא איתי. הוא אומר לו, אני בא איתך. ולמעשה יעקב אברמסון הוא המפקד, יהיה המפקד כאן בחולדה, ומי שיהיה הסגן שלו, זה יהיה אפרים צ'יזיק. ביום ראשון יגיעו עוד 10 אנשים מההגנה, יגיעו עם הרכבת. בסך הכל יש פה 12 מגינים, שבמהותם הם מגינים, ועוד בעצם כ-20 אנשים שנמצאים פה. ה-20 האלה לא היה נשק בכלל? עוד רגע אנחנו נגיע לשאלה הזאת, האם היה להם נשק או לא היה להם נשק? בגדול כרגע אין להם נשק. הם מתגוררים פה בבניין? הם חלקם מתגוררים בבניין, וחלקם מתגוררים
בחצר שנמצאת בדיוק מאחורה, יש גם, יש שם גם אזור מגורים. רגע נוציא את המפה. אנחנו רואים פה את המפה, אנחנו רואים בעצם את בית הרצל ואת הבניין הקומותיים שבו הוא מיועד גם לבהמות, והחלק העליון, הקומה העליונה מיועדת לבני אדם, למגורים. אז זה ככה בגדול מה שיש לנו באותו זמן. אנחנו מדברים על זה שאנחנו נמצאים ביום ראשון, יש כבר פרעות, אנחנו יודעים שכבר יש פרעות בירושלים, חברון כבר שחוטים, במוצא גם יש כבר שחוטים, כן, שחוטי מוצא, משפחת מקלף. יש לנו את כפר אוריה במוצאי שבת שבאו והודיעו שנשרף שם, וכאן כבר יש מתחיל בלגן. יש לנו פה, אמרנו, 12 אנשי הגנה ועוד אנשים, שעכשיו אני אתייחס לזה, שיש להם נשק אבל אין להם נשק. מה הכוונה? הבריטים מניחים איזה קופסה שבתוכה ארגז, שבתוכו יש נשק אבל הוא נעול, ופעם בכמה ימים מגיע אדם מטעם הבריטים ובודק שאכן הקופסה הזאת נעולה. כמובן יש פלומבה עם חותמת, אם יפתחו את זה מיד יראו. מתי מותר לפתוח את זה? כן, הבריטים נתנו את זה לכל מיני מקומות מבודדים, בין השאר גם לבאר טוביה. מתי מותר לפתוח את זה? רק ברגע האמת. אז אפשר לסמוך על זה, אבל אי אפשר לסמוך, גם לא יודעים כמה כלי נשק יש שם, זה ככה קצת מורכב. מה שקורה כאן ב7:30 בערב למעשה מתחילות להם המהומות. איך הן מתחילות? הן מתחילות באופן מהיר. ככה מגיעים הערבים מכל האזור, בין אם זה מחולדה הערבית, בין אם זה מאזור ואדי סרר שיש שם גם ערבים, מעקיר, מרמלה אפילו חלקם מגיעים. מה עושים נגד זה? מה עושים נגד זה? מזל שיש לנו את יעקב אברמסון ואת אפרים צ'יזיק, שהם באו עם תוכניות. הם באו עם תוכניות שמדהימות לאותם ימים, 1929. התוכנית מחולקת למעשה לשלושה חלקים. בחלק הראשון, אפרים צ'יזיק יהיה מחוץ, מחוץ לכל החצר, ויעקב אברמסון יהיה בתוך החצר. בחלק השני, כן, ככה, אם צריך להיכנס פנימה, יעקב אברמסון ייכנס לתוך הבית, לקומה התחתונה של בית הרצל, שהוא בית חזק מאוד, מאוד מסיבי, אפשר לראות שהוא גם בנוי בצורה ככה קצת כמו חומה, הרוחב של הקירות 40-50 סנטימטר, גובה החדרים, אז הקומה התחתונה סך הכל נמוך, אבל הקומה השנייה זה כבר גבוה יותר. אז בשלב השני בעצם יעקב אברמסון ייכנס לקומה התחתונה וצ'יזיק יהיה מסביב לבית, ובשלב השלישי, אם צריך לסגת עוד יותר, צ'יזיק יהיה בקומה התחתונה ויעקב אברמסון יהיה למעלה. למה אני אומר זה מדהים? כי זה לא מתאים לאותם ימים. מתי היציאה מהגדר התחילה? המושג היציאה מהגדר, לצאת את הגדר, מתי הוא התחיל? וינגי. מי נתן באמת מבחינתנו את מי שאנחנו הכי מכירים? יצחק שדה ועוד אדם פחות מוכר? אליהו בן חור. בסדר? הם השניים שנותנים את זה אי שם בכלל ב-1937. אז כשאנחנו מדברים פה על זה שאפרים צ'יזיק בא ואומר לצאת את הגדר, הוא אומר אני אעשה ככה שמירה היקפית ואתה תהיה בחלק הפנימי, זה מדהים. והתוכנית הזאת של התקפלות לאט לאט פנימה היא מאוד לא אופיינית לתרפת, אבל זה קרה כאן. זה קרה כאן בצורה מדהימה. ב7:30 בערב ההתקפה מתחילה. מאות ערבים מגיעים מכל האזור, ומהר מאוד, מהר מאוד עוברים למעשה לתוכנית השלישית. לתוכנית השלישית בעצם, אברמסון יהיה בקומה העליונה, ואפרים צ'יזיק בקומה התחתונה. הכוונה היא כמובן לא רק שניהם, הוא המפקד של הקומה העליונה, הוא של התחתונה. אבל אפרים צ'יזיק בא ואומר, לא, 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 יעקב, בוא נחזור, לפחות אני יודע אי אפשר לחזור לתוכנית של השלב הראשון שממש, אתה תהיה בחוץ ואני אהיה מסביב, בוא נחזור לתוכנית 2, אתה תהיה בתוך הבית בקומה התחתונה ואני אהיה בחצר. וכשהם הולכים, חוזרים לתוכנית הזו, אפרים צ'יזיק יוצא, אבל מה יקרה לו? תוך כמה דקות יקבל כדור בבטן, ייפצע ויכנס פנימה.
יש בעיה אף אחד לא יכול לטפל בו בצורה רצינית, כי כל הרפואה הסתמכה על אפרים צ'יזיק שבהכשרתו היה וטרינר. למעשה מי שיכול לטפל בו ואפרים צ'יזיק מת במקום. אי שם באזור 10 בלילה מגיעה לכאן איזו קבוצה בטנדר, קבוצה של חיילים וקצינים בריטים, שלושה חיילים ערבים, שני קצינים בריטים, ובבת אחת כל האש נעלמת. כל האש נעלמת מצד היהודים, מצד הערבים. הם אומרים, אנחנו רוצים להיכנס. היהודים מזהים את זה כאיזה אולי ניסיון לפרובוקציה, חוששים מאוד, בסופו של דבר נותנים להם להיכנס. אחרי כמה דקות שהערבים מזהים בעצם את הסיטואציה הזאת, הם ממשיכים לראות, ואז נוצר מצב מוזר. נמצאים בתוך הבית יהודים, בריטים וערבים, כשהערבים מתקיפים אותם. ואז נוצר ככה סיטואציה קצת משעשעת שמתאר אותה יעקב אברמסון. הקצין שכב על המיטה וצעק, הרביצו בהם! האנגלים ירו מהחלונות באקדחים וגם השוטרים הערבים השיבו אש וביקשו מאיתנו כדורים. נתנו להם מספר כדורים, הם צעקו לערבים, שימו לב, ערבים צועקים לערבים. אל תחשבו כי כאן רק יהודים, כאן המשטרה והצבא, מה תחשבו? כי תוכלו לגנוב תרנגולות? הערבים היו משיבים להם בבוז, לעג וצפצופים. כן, על מה הם מתארים פה? הם מתארים מצב שתוך כדי שיש את הזמן רגיעה הזה, שכולם נמצאים בפנים ואף אחד לא יורה על אף אחד, נכנסים פה צעירים ונשים ופשוט בוזזים כאן, מתוך החצר בוזזים הכל. באיזשהו שלב אמרתי, האש מתחדשת, ואז בשעה אחת בלילה יגיעו לכאן שני אוטובוסים אוטובוסים של בריטים ויבקשו לפנות את כולם. כמובן שהיהודים שנמצאים כאן בתוך הבית מבינים שהסיכוי לבוא ולהמשיך להתקיים כאן הוא נמוך, והם נענים. וכשבאים לעלות, אומר אברמסון, יעקב אברמסון, אני רוצה לקחת איתי את צ'יזיק, את אפרים. אומר לו הקצין הבריטי, אם אני אקח אותו, אני צריך לקחת גם את כל הגוויות של הערבים, שבסוגריים היו כ-42 ערבים שנהרגו. מסתכל עליו יעקב אברמסון, ודורש ממנו, צועק עליו, הקצין הבריטי פשוט נותן לו סטירה באלבון גדול, ויעקב אברמסון לא יודע מה לעשות, לוקח סדין לבן, מכסה אותו, עוטף את צ'יזיק, וזורק אותו לגורן השרופה. ככה למעשה באחת בלילה, הלילה שבין ראשון לשני, סליחה זה יוצא יום שני כבר, למעשה מסתיימת התקופה של חולדה. התקופה של חולדה כאן מסתיימת, ורק ב-1930 יחזרו לכאן, אבל כבר כקבוצה אחרת, יחזרו לכאן גורדוניה כאיזה מקום זמני, וב-1937 הם יעלו לנקודת הקבע שלהם איפה שחולדה נמצאת עד ימינו. שנה היה פורק. כן. הערבים פשוט לא נגעו. חולדה הערבית זה איפה שכיום משמר דוד. משמר דוד על שמו של דוד מרקוס. כשבאים ורוצים לתעד, ככה אמרת ששנה בעצם אין פה כלום, כשרוצים לתעד כאן את המקום, אז באים, מגיע לפה צלם, ושימו לב מה הוא עושה. מצטער שזה קצת בקטן, אבל הדבר החשוב זה שהוא מתעד כאן את החורבן, אבל באמצע, כן, ניתן למיודענו לקרוא כאן ולראות מי בתמונה נמצא. בן אדם שרואה. טרומפלדור. טרומפלדור, יפה, טרומפלדור נמצא כאן בתוך התמונה. האם זה במכוון או בטעות? זו שאלה. שאלה אם זה מכוון או בטעות? אם זה בטעות, זה מדהים. אם זה מכוון, זה אומר שמישהו שתכנן את זה, כן, גם צלם, זה להיות אומן, זה לחשוב. וכשהוא בוחר איזה תמונה לשים, מי הגיבור? של אותו זמן, הוא אומר טרומפלדור, הוא הדמות. אני אקח אתכם יותר מזה בעניין. מה קשר בין אפרים ושרה? אחים. זה מדריך, ככה משאיר אתכם במתח, לא תדעו. נגלה לכם אחר כך.
עוד דבר שמעניין שכתוב. שבאו עשרה מתל אביב, הם כבר באו חמושים. כן, כן. שימו לב עוד דבר שבעדות, בעדות אומר יחזקאל בוקס, כן, אחד מאותם חברים שהיו כאן, שימו לב איזה מילים. הוא נותן ככה עדות, ובתוך העדות הוא אומר, בערב עלה המון גדול של ערבים על החווה. התחילו יריות. המגנים נסוגו לחצר החווה, הערבים הציתו את הגורן. אפרים צ'יזיק ראה שהחצר לא תספק לנו מחסה ראוי. מהר לסגת אל הבית, הוא קרא, וחטף כדור בבטן. נסעתי אותו לבית בעזרת חבר נוסף, ואחרי כמה דקות מת. אלה היו ארבע המילים האחרונות של אפרים צ'יזיק, ואז הדבר החשוב ביותר. הוא לא הספיק לומר, מה הוא לא הספיק לומר? טוב למות בעד ארצנו. זאת אומרת, יש פה חיבור מדהים, רעיוני, בפועל, זה לא משנה. בהרגשה, כשאנחנו מחפשים, אם תלכו היום לאנשים ותשאלו אותם, יותר חשוב את האמת לשאול דווקא נוער, מבוגרים זה עולם יותר מורכב. מי הגיבור שלך היום? מי הגיבור שלך היום? הסתכלתי את האמת לפני כמה זמן ומסתבר שכששואלים נוער מי הגיבור שלו היום, אנחנו... יפה. רוי קליין, רוי קליין. רוי קליין זה הדמות הגיבורה. זאת אומרת, לכל תקופה יש את הגיבור שלה. ואם כאן במקרה הזה, כשקראו לבית הזה, קראו לו בית הרצל, ואם אחר כך בזמן מאורעות תרפ"ט הגיבור זה טרומפלדור, מעניין מי יהיה הגיבור הבא, בשביל זה אנחנו צריכים ללכת לנקודה הבאה. זו בעצם החצר שעליה אנחנו מדברים. כדי להבין איפה אנחנו נמצאים, מה אנחנו רואים, אז נגיד, זו המפה שלנו, אבל אנחנו כרגע בתוך החצר. זאת אומרת, ככה צריך, כשאני מראה לכם את זה, אבל אני לא מראה לכם ככה, זה אמור להיראות. זה דרום, צפון, מזרח ומערב. זאת אומרת, אנחנו כרגע נמצאים בתוך הבית, כשעוד רגע אנחנו נצא מהשער הזה. מהשער הזה כאן, מצד שמאל שלי. מה היה כאן? שימו לב, מדובר פה בחצר שבאמת מוקפת, אבל היא מוקפת רק משלושה צדדים בצורה רצינית, רק מצפון, מערב ומזרח, כשמדרום היא לא מוקפת בצורה רצינית, בערך כמו שזה נראה היום, כלונסאות מכל הצדדים, כדי שיהיה מעבר גם לבית הרצל. אז ככה למעשה המקום הנראה, התוכנית המקורית הייתה שיהיה כאן את יעקב אברמסון בתוך החצר, אפרים צ'יזיק נמצא מסביב, בהמשך אפרים צ'יזיק מגיע לחצר, יעקב אברמסון נכנס פנימה לתוך בית הרצל שהוא מבנה ביטחוני מבחינת הכוח שלו, מבחינת העוצמה שלו, ובשלב השלישי יהיה את יעקב אברמסון שיהיה בקומה השנייה ואפרים צ'יזיק שלמטה. אז זה ככה רק כדי להבין איפה אנחנו נמצאים, איפה נמצאת החווה. אנחנו מכאן נמשיך. מה קורה עם אפרים שנזרק, גופתו נזרקה בגורן, צרופה. ביום ראשון, 1 בספטמבר, כן, כעבור שבוע, פחות משבוע, כעבור שישה ימים, חוזרת לפה ציפורה צ'יזיק. ציפורה צ'יזיק היא אחותו בת ה-20 של אפרים. והיא מגיעה לפה ביחד עם כוח בריטי, כן, כמובן האזור הוא לא אזור שאפשר להגיע אליו ככה בין מפריע. היא מגיעה לפה עם הבריטי, עם כוח בריטי, ועם עוד מספר לוחמים שלחמו כאן באזור, בחווה. ושואלת אותם איפה בדיוק, אז הם אומרים, זה שם בגורן, אנחנו לא יודעים מה, ולהפתעתם דווקא הם מגיעים ומוצאים את הגופה בשלמותה. ומתלבטים מה לעשות. מתלבטים מה לעשות, האם לקחת את הגופה או לא לקחת את הגופה. השאלה הזאת, דרך אגב, היא שאלה מאוד... מאוד חשובה. אין שאלה חשובה. האם הלחימה שלך כשאתה לוחם, אתה לוחם במקום
שבו נפלת או שאתה בעצם לוחם על הבית שלך. הבריטים תמיד היו נוהגים כשבמקום שבו אתה נהרג, שם קוברים, נהרגת בהודו? יקברו אותך בהודו. נהרגת בארץ? יקברו אותך בארץ. אנחנו יודעים שבארץ יש מספר בתי קברות בריטים, זה לא לחינם, זה לא מעצלות, זה מתוך תפיסת עולם. לעומת זאת היהודים, תמיד התפיסה שלהם אומרת, לא, אתה נהרגת שם, אז מה? אתה הגנת על הבית שלך. הגנת על הבית שלך, וזה לא משנה אם נהרגת בעזה, בסיני, ברמת הגולן, במקום שבו נהרגת שם אתה תיקבר. בבית. אתה תיקבר ליד הבית שלך, בקיצור, יפה. בסדר, כולנו הבנו, יפה. נכון, בשביל ההזכרה. אני חושב שזה יותר מזה. את אפרים צ'יזיק מחליטים לקבור כאן. את אפרים צ'יזיק מחליטים לקבור כאן בהחלטה מקומית במקום. זהו, כאן זה כאן צריך להיקבר. כאן זה המקום שעליו הוא נלחם. איך אבל קוברים אותו? איך יוצרים קבר? כן, על פי דין תורה דרך אגב, על פי ההלכה, גובה קבר צריך להיות 60 סנטים. 60 סנטימטר זה הגובה שצריך להיות. איך יוצרים כאן קבר כזה? מוצאים מחרשה ופשוט באים ו... חורטים כאן קבר, ואת אותה מחרשה שמים אחר כך גם כסמל. עוד פעם, קצת בקטן, מי שאוכל לראות, מי שמצליח לראות, כאן זו המחרשה, המחרשה שבעזרתה בעצם שובב של מחרשה, בעזרתו באו וחפרו כאן את הקבר, ו... השאירו את זה כאן. והדבר המדהים הוא, למה להשאיר את זה כאן? התפיסה אומרת עוד פעם, אפרים צ'יזיק הוא לא רק הלוחם, מה הוא היה גם? הוא היה בעצם, בעיקרו, הוא הפועל. הוא נולד במנחמיה. הוא נסע אחר כך לתל אביב, כן, למשפחה של איכרים, יש להם שדות, נסע לתל אביב בשביל ללמוד וטרינריה, אבל הוא חוזר לאבא שלו, ושם הוא יעזור לו בגדה שלו. אבל מעבר לזה, מעבר להיותו עיקר, גם הרבה מהזמן שלו הוא יקדיש בשביל שמירה. שמירה איפה? ברוטנברג, במפעל של רוטנברג, מפעל החשמל של רוטנברג, בנהריים, בגשר, שם הוא יעזור. למעשה, אפרים הוא גם שומר והוא גם חקלאי. ומה הדבר יותר יפה? לבוא ולקבור אותו במקום שעליו הוא נלחם, אבל מה לשים כאן? דווקא את המחרשה. וחיטטו חרבותם לעתים וחניתותיהם למזמרות, יש פה איזה ככה סיפור יפה. ואני ככה הולך עם הסיפור הזה אולי קצת יותר, כי אנחנו מדברים על גיבור. ומי הגיבור של מאורעות תרפ"ט? אין ספק שהגיבור הוא אפרים צ'יזיק. איך אני יודע את זה? אמרתי לכם, הבריטים יוצרים איסור, הם אוסרים לבוא ולהפיץ עיתונים. ולמרות זאת, לא מסתבר שיש עיתון שעוקף את העיתון, עיתון שנקרא דבר הימים האלה. ובדבר הימים האלו שיוצא, שיוצא בכף ד' באב תרפ"ט, כן, זה כמה ימים, רק בכף ז' אב תרפ"ט יאשרו בעצם לבוא ולהוציא את העיתון בחזרה, אז בכפדה לדאב יום לפני יהיה כתוב אפרים, כן, כל ההרוגים, ויהיה כתוב אפרים צ'יזיק נהרג בהגנה על חונדה. כל השאר כתוב עליהם רק מה הם עשו, רק מה שמם, באיזה גיל הם נהרגו ואיפה, רק ליד אפרים צ'יזיק כתוב נהרג בהגנה על חונדה. זה עיתון פנימי, זה עיתון שלא הגיע לידי הבריטים. יום למחרת, בעיתון כבר המוכר יותר לכולנו, מסתבר שמפריע בחולדה אפרים צ'יזיק, בלי כלום. לא נהרג בהגנה על חולדה, למה? זה כבר עובר למעשה סינון, צנזורה על ידי הבריטים. גם יהיה כתוב למטה בהודעת הממשלה, הממשלה החליטה עכשיו לבטל את הפקודה בדבר הפסקת העיתונות המקומית. זאת אומרת, לוקח כמה זמן עד שמבטלים, ואז באמת אפשר לבוא ולהפיץ את השם, אבל השם הזה היה מופץ בצורה שולית. ב-1930 אמרנו, חוזרים לכאן, לחולדה, ואחת מההחלטות היא לבוא ולהקים אנדרטה על הקבר של אפרים צ'יזיק.
וכשמקימים את הקבר מביאים את אחת הפסלות הטובות שיש, בתיה לישנסקי. בתיה לישנסקי, אחותה של לישנסקי, של רחל ינאית בעצמי. כן, בתיה לישנסקי מגיעה לפה והיא מסתכלת והיא נכנסת לסיפור, ואז היא מחליטה שהיא רוצה לבוא ולהקים פה אנדרטה. להקים פה אנדרטה, לאנדרטה הזאת היא תקרא עבודה והגנה. אבל צריך להשיג אבן. צריך להשיג אבן, וצריך להשיג לא סתם אבן, אלא אבן גדולה. אבן ששוקלת 40 טון, ומסתבר שלהשיג אבן כזו גדולה זה לא כל כך פשוט. אי אפשר להשיג את זה בכל מקום שרוצים. והמקום שהיא תשיג את זה זה מבית צפפה. בית צפפה בירושלים, בצפון ירושלים, בדרום ירושלים, סליחה. היא תשיג, תמצא שם את האבן הזו, אבל יש בעיה. האבן הזו לא כל כך מצליחים להזיז אותה. והם מנסים להביא מנופים ממפעלי האשלג בים המלח, ומגיע ערבי שאומר, אני עם שש פרדות ועם העגלה שלי מצליח. שמים את זה, מה קורה לעגלה? מתרסקת. ולאט לאט ככה מתחיל איזה ייאוש, ובמקביל מנסה בתיה לישנסקי להשיג גם אישורים מהברית. עם איזה אישורים? להסיע על הכבישים. למה צריך אישור להסיע על הכבישים? שיש חשש שזה יערוס את הכביש. איפה יש חשש באמת שזה יערוס את הכביש? בקשרים. שנתיים לוקח לבתיה לישנסקי להביא את האבן הזו, אבל דבר אחד קורה. היא לא באמת תביא את זה 40 טון. היא תביא את זה בשני חלקים. אתם יכולים לראות כאן חתך. היא חותכת את האבן לשניים ב-20 טון ו-20 טון, וככה היא מביאה את שתי האבנים לכאן. היא מפסלת אותם. מפסלת במשך 5 שנים עד 1937. עד 1937 היא מפסלת. היא מגיעה לפה ותיירים מגיעים לפה להסתכל, איזה יופי, איזה מעניין. היא כבר בעלת שם, בתיה לישנסקי ככה מוכרת. יש לה שם של אומנית דגולה, ובאופן כללי אמרנו מי הגיבור שהופך להיות בתרפ"ט? אפרים צ'יזיק. אז גם מגיעים לקבר של אפרים צ'יזיק גם אם לא לפסל עצמו. ואחד הדברים המעניינים שיש כאן בפסל הזה זה האנשים, זה האנשים. יש לנו פה את אפרים צ'יזיק שנמצא למעלה ומשוחח, מגן בעצם על האנשים שנמצאים מתחתיו. מי נמצאים מתחתיו? מצד שמאל נמצא השומר האלמוני, השומר האלמוני, וזו כאן באמצע, זאת שרה צ'יזיק, אחותו. תל חי, חולדה. עכשיו, מילא הייתי אומר את זה, אבל העניין שגם כתוב פה, פה נפל אפרים צ'יזיק בהגינו על חולדה, זכר עולם למגיני המולדת. ומה היה כתוב פה למטה? תל חי התרפ, חולדה התרפ"ט. זאת אומרת שהדברים נאמרים במפורש. מעבר להיותו מגן, הרי איך המקום נקרא? העבודה וההגנה. אפשר לראות כאן באמת את כל החלקים, ככה כל מיני מרכיבים שנועדו לבוא ולהמחיש לנו את העבודה שקיימת פה, את החקלאות, אם זה הגלגל ואם זה הכלשון והמעדר, החיטים, מגל, יש כאן הרבה הרבה דברים שנועדו באמת להמחיש. באמת כתוב שהשומר הזה הוא בעצם בנימין מונטר. יפה, חיכיתי לזה שמישהו יגיע לחלק הזה, כי זה החלק הכי מעניין. בנימין מונטר, אתם זוכרים, נהרג בתרפ. נהרג בתרפ, בתל חי, ביחד עם שרה, ביחד עם טרומבלדור, סך הכל 8 הרוגים. והמזל שלי, המזל שלי זה שסוף סוף שמתי קץ לשמועות, כי בספר הזה היפה של אמוץ פלג, הוא מביא את המקור, הוא מביא את המקור שבו הוא כותב. דברים שכותב בתיה לישנסקי בעצמה. זה ציטוט. הפסל שנוצר לזיכרון הקורבנות שנפלו בהגנתם על המולדת, מי בעיר ומי בכפר ומי בקיבוץ במאורעות 1929. רעיונו של הפסל עבודה והגנה, הדמויות הן צ'יזיק ואחותו שנפלה בתל חי, והשומר האלמוני סמל לאחד מרבים. אז האם זה בנימין מונטר? התשובה היא לא. זה לאו דווקא? זה לא. זה לא לאו דווקא? זה לא. היא אומרת במפורש, השומר האלמוני סמל לאחד מרבים. חי
מה שקורה בתל חי לבין מה שקורה, לבין מה שקורה כאן על ידי אפרים ועל ידי שרה, אבל היא אומרת יש פה בסופו של דבר, וזה אולי הדבר שהכי בולט בסופו של דבר בכל הסיפור הזה של תרום המדינה, זה הזיכרון הקולקטיבי. יש פה מעשה יחסית נדיר, לבוא ולתת את הזיכרון ליחיד, לפרט, זה יחסית נדיר. וגם באתי אל אישנסקי יודעת שבסופו של דבר הזיכרון הקולקטיבי חייב להישמר גם כאן, וזה השומר המגן האלמוני, שהוא בעצם כל אחד ואחד מאיתנו. באחד מסיוריי כאן, בעקבות שיירת חולדה, לקחתי כאן לוחמי תש"ח שלחמו כאן, ביניהם מפקד השיירה עמוס חורב. וככה אנחנו יושבים פה ומדברים ומשוחחים, ופתאום עמוס בא, אני מספר ככה על אפרים צ'יזיק ועל צ'יזיק, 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 הוא אומר לי, הסיפור כאן הוא בכלל לא, הבית הוא בכלל לא בית הרצל, אנחנו בכלל לא הכרנו את זה כבית הרצל, כולנו הכרנו את זה כבית צ'יזיק, זה היה השם של זה, איתו הלכנו וזה מה שהפך להיות לדמות. מעניין שהתמונה הזו צולמה איפה? זה בעצם השבעה. זה השבעה של לוחמים מ-1944, לוחמי הגנה, שהם נשבעים כאן ממש מתחת לפסל. למה זה מעניין? כי היום כשעושים השבעות, איפה עושים אותם? הצנחנים עושים בכותל, הנחל גם בכותל. הנדסה קרבית עושה כאן בחול, עושה את זה באנדרטת הגבורה. השריון עושה את זה בלטרון. כל אחד מוצא לעצמו את המקום שאליו הוא מתחבר. מסתבר שב-1944, כשמחפשים מקום להשביע, יבואו לכאן. יבואו לכאן. זה, אפרים צ'יזיק הופך להיות אחת הדמויות החשובות. והדבר האחרון, הדבר האחרון אולי המעניין ביותר, שמעתי כאן מישהו זורק את זה, איפה יד ימין של אפרים צ'יזיק נמצאת מאחורה? מה הוא מסתיר שם מאחורה? רימון. אפרים צ'יזיק מסתיר מאחורה רימון. אנחנו נמצאים בתקופה 1929 שמי ששולט כאן בארץ זה בריטים. להסתובב עם רימון אי אפשר בגלוי. להסתובב עם נשק לגלי זה די נדיר, בדרך כלל הוא בלתי לגלי. אז אני צריך להסתובב עם רימון מאחורה. הדבר היפה זה שבאתי על אישנסקי כשהיא באה ויוצרת את הפסל שלה בכפר יהושע לזכר מגיני העמק, יוצרת פסל שבו מה נמצא מקדימה? הנשק. הנשק מקדימה, מגיני העמק בעצם בעמק ישראל של מלחמת העצמות, שאז כבר אפשר להסתובב עם נשק בגלוי, כמובן מהחלק השני, מ-14 במאי, היא יוצרת, היא שמה את זה מקדימה. ויש פה התכתבות מאוד יפה של בתיה לישנסקי בין העבר, בין 1929 לבין העתיד, בדיוק על הנקודה של האם אנחנו באמת עצמאים. במקרה הזה התשובה היא לא, אנחנו לא עצמאים, אנחנו מאוד מאוד תלויים בחסדי הבריטים וגם בערבים לצערנו. וב-1948 אנחנו באים ועצמאים ואנחנו קובעים את המדיניות. קשה, קלה, אבל אנחנו יכולים לבוא ולהחליט לעצמנו איך יראו הדברים, כן. אבל יש לזה הקשר אחר, יורם טראבס, כשאתה מסוים, הורג מהאנשים, מוציא, זאת אומרת, הורג את האנשים כדי להימנע מהתעללות עם רימון. יש פה עוד הקשר ככה יפה, יורם טראבס ב-31 במרץ, יש פה אנשים מרחובות? כן, יפה, אז האחים טראבס, האחים יורם וזכריה טראבס. יש רחוב האחים טראבס ברחובות, כי הם גרו שם. אז יורם טראבס בשיירה 31 במרץ, שיירה שיוצאת בעצם נתקעת בבוץ ומותקפת, נוצר מצב באיזשהו שלב, אנחנו מכירים את הסיפור הזה דווקא מזרובבל הורוביץ, אחד מ-12 גיבורי ישראל, נכון, ב-27 זה בנבי דניאל, שם בנבי דניאל מוציא זרובבל הורוביץ את הרימון כדי שלא יתעללו בכל האנשים שנמצאים בתוך המשוריין, ואותו הדבר גם סיפור אחד לאחד, יורם טראבס בא ומתפוצץ כאן עם חבריו עם הרימון, בעצם שככה הוא מציל את חבריו מההתעללות הקשה על ידי הערבים. אז זה ככה עוד הקשר שסוגר לנו עד 48. עוד משהו שאמרת לגבי מלחמת העולם הראשונה על הכפרים, אז הסיבה שהבריטים קוברים במקום שבו חייל נהרג זה משום שבמלחמת העולם הראשונה הם מגיעים למצב שיש להם 1,250,000, הם יודעים שאין להם את האמצעים להוביל את החיילים בחזרה לכל המקומות, אין להם גם את האמצעים הטכניים, והם מחליטים באמת לקבור בכל מקום.
לא בגלל שזה כמדינה, אתה מגן על זה או לא מגן, צעד טכני לחלוטין, השבירו הביתה רק קצינים עם קבר וחיילים קברו סתם. במלחמת העולם הראשונה מחליטים על שם ועל קבר לכל חיילים. אני מסכים. רגע, יש לנו 12,000 חיילים שקבורים בחמישה בתי קברות בריטי, 12,000 חיילים חבר העמים הבריטי שקבור כאן בארץ ישראל. אני מסכים איתך, אני רק רוצה לומר שאם חייל ארץ ישראלי היה בא ויוצא לקרב בחול, כן, ניקח את זה היום, ולא היו מביאו אותה לקבורת ישראל, ראו ערך, ראו ערך בימינו, ראו ערך בימינו הרצון לבוא ולהביא לקבורת ישראל, אז, אני מסכים איתך, זה מתחיל ממשהו טכני, אבל הרצון בסוף לבוא ולזרוק את החייל בכל מקום, וההורים שלו בעצם נפרדים ממנו, אולי קבורת עולמים, אולי לעולמים ויראו אותו, אולי בעוד 30 שנה, בעייתי, בעייתי במקצת. עד כאן אנחנו בחולדה. חולדה, סיימנו אותה. אנחנו מכאן נוסעים להרטוב, מועצה. רגע, יפה. חכו עם הווייז. יש לנו, קודם כל, מבצע חשוב, קריטי. אנחנו עושים פה את שיירת חולדה. אנחנו צריכים את זה בשביל צילום. בכל זאת אנחנו עמיתים לטיולים וזקוקים כאן לאיזה תמונה ייחודית ומיוחדת כחלק מכתבה במקור ראשון. אז ככה, הבקשה היא... שאני אוביל אתכם לשם, אז עוד רגע אני אוביל אתכם לשם. לא הליכה של 4 קילומטר, הליכה של בערך 20 מטר. זה דבר ראשון. מבחינת הווייגז, שימו מועצה אזורית מטה יהודה. בסדר? זה במושב נחה, מועצה אזורית מטה יהודה. נשמח עם רגע.